צביק היה אוהב לשבת בחצר של הבית שלו ולהתנדנד בכיסא הנדנדה. אבל יום אחד כשהוא התנדנד, הוא שמע מתוך היער רעש חזק נורא. בוגה, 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 בוגה. מי זה יכול להיות? חשב צביק, והלך ליער להסתכל ופגש שם את הדוב. סליחה, אמר לו צביק, אבל למה אתה צועק? זה מפריע. אני לא צועק עליך, צעק עליו הדוב, אני צועק על הנשר שמעצבן אותי. אבל אם אתה לא תסתלק מפה מיד, אז אני אצעק גם עליך. טוב, סליחה, אמר צביק, סליחה. והלך את כל העולם לצד שני ופגש על ראש איזה הר את הנשר. נשר, אמר לו צביק, למה אתה מעצבן את הדוב? אני, אמר הנשר, אני לא מעצבן את הדוב. הוא מעצבן אותי ואני לא צועק עליו, הוא צועק עליי. אבל אם אתה לא תלך מפה, מיד אני אצא גם עליך. אוי, זה נורא הרגיז את צביק הדברים האלה, אבל הוא חזר הביתה ואמר, טוב, שיצעקו, אבל העיקר שלא יזרקו שום דבר. ואיכשהו גמר להרגיד את זה, טיאו, אף מקל מעל הראש שלו ופגע לו כמעט ברגל. שנייה אחרי זה אף האבן מצד שני ופגע לו כמעט ברגל. ועכשיו, מי זה זורק את הדברים האלה? הוא לא ידע שמצד אחד הנשר הביא את כל הקופים שיעזרו לו לזרוק אבנים, ומצד שני הדוב הביא את כל חיות היער שיעזרו לו לזרוק מקלות, אבל הם לא יודעים לזרוק מספיק חזק, והכל פוגע בדיוק בצביק. אוח, זה כבר באמת מעצבן, חשב צביק. מה אני אעשה עם כל המקלות והאבנים? ואז צביק לקח מקל ואבן, ושם את האבן על המקל, ואת אבן על המקל, ועוד מקל ועוד אבן, ולאט לאט נהיה מגדל נורא מצחיק שם. והמגדל גדל וגדל, וכל החיות מהיער נמאס להם לזרוק מקלות, הם באו לראות את המגדל. וכל הקופים שעזרו לנשר נמאס להם לזרוק אבנים, הם באו לראות את המגדל. וגם הם עזרו לבנות אותו, ואז גם הדוב בא, וגם הנשר בא, ופתאום נהיה שקט בכל העולם. כי כולם רק טילו על המגדל ושיחקו במגדל שצביק בנה. וכל כך נעים היה שם שצביק אסף את כל החיות ואמר להם, תראו, אני נורא רוצה להתנדנד בכיסא הנדנדה שלי. אם אתם יכולים לשיר לי שיר. ואז הם כולם שרו לצביק ביחד. וצביק יכול היה סוף סוף להתנדנד בשקט בכיסא הנדנדה שלו.